מכשיר ה-MRI באסף הרופא הוא מכשיר ייחודי מבחינת המכשירים בארץ ובעולם. היתרונות של המכשיר הספציפי הזה הוא שהוא מאפשר סריקה מהירה באיכות טובה מאוד, שמתקרבת למכשירים בעלי חוזק מגנט גבוה יותר. המכשיר הוא עם מפתח רחב של 70 סנטימטר, ולכן הוא מאפשר סריקה מאוד נוחה לילדים, לחולים קלסטרופובים ולאנשים שמנים עד 250 קילו. בילדים המכשיר יכול לחסוך לעתים בדיקות בהרדמה, כיוון שהוא בעל מפתח רחב, הילד שוכב בתוכו בנוחות, ולכן אפשר לוותר על החלק של ההרדמה.